הייתי בפריז וגם ברומא, ראיתי את שבעת פלאי תבל, בקוטב הצפוני וגם דרומה, אך אין מקום כמו ארץ ישראל. מגיעים בלי שפה, בלי ידע על ישראל, חלק מאוד גדול מהם לא חגג אף פעם את חגי ישראל בבית. השפה נהיית פה הדבר שלשמו יש את האולפן, אבל זה בערך עצם העבודה, זה הלימודי עברית. ממש מתחילים שלב שלב מאפס, עם הרבה פנטומימה, דברים מאוד מאוד מסודרים, עם הרבה תמונות והרבה המחשות. הם לומדים ולאט לאט מתקדמים. ולמדתי הרבה, כשבאתי לא יכולתי לדבר, להבין. אני חושבת שהלימודים פה ממש טובים, וגם המורים. אנחנו מלמדים אותם הרבה אירועים חשובים, כמו מה זה יום ירושלים, מה זה היום לזכרו של יצחק רבין. אנחנו עושים להם גם טיולים, אם זה ליד ושם או טיול לנגב, או לרמת הגולן, ללמוד על החשיבות של רמת הגולן, את כל החגים מלמדים אותם. וגם על החיים של הקיבוצניקים, וגם קצת על ההיסטוריה. Mostly, I think the part that's helping me is just hearing everyone talk and talking back and practicing speaking. היינו גם בגדנה, היה חוויות מצוינות. אני משתדלת לעשות להם, להעביר אותם איזושהי חוויה. ממש הם הגיעו, עשיתי להם פעילות של הכנת אוזני אמן, הכנתי את הכל בבית, הם רק היו צריכים להכין את האוזניים. לא סתם לעשות סדר פסח, אנחנו עושים סדר פסח בנפרד שהוא רק לאולפניסטים, וכל אחד מקריא פחות או יותר בשפה שלו, ולומדים בכיתה קודם מה זה אומר צלחת פסח, מה זה כל הדברים האלה שם. אני חושבת שאנשים שעזבו את הבית שלהם ובאו לפה לחמישה חודשים, צריכים לעבור פה חוויה. מאוד קשה כל היום לקרוא ולכתוב ולעשות הרגילים. הכל צריך להיות מאוד ככה, צריך להיות מעניין, צריך להיות אינטנסיבי. צריך איכשהו לעשות את הדברים בכיף, לשחק, לשיר. וכן, אני מאמינה שמי שיוצא מפה עם חוויה טובה, גם אם הוא לא למד המון עברית, הוא ישלים את זה. שלום לך ארץ נהדרת, עבדך הדל נושא לך שיר מזמור, גם אם לעתים נודד אני על דרך. התיירים גם, הם מאוד מאוד חשובים לנו, כי הם הרבה פעמים חוזרים אלינו אחרי זה בתור עולים חדשים. כשעזבתי מארצות הברית, אמא אמרה לי, אני יודעת שבסוף תעשי עלייה. ואמרתי, לא, אני רק תיירת. באמת באתי לקיבוץ כמו תיירת, ואז רק רציתי להיות פה כאילו חמישה חודשים, אבל ממש נהניתי. בסוף האולפן הקודם החלטתי לעשות עלייה. חשבתי שרציתי לעשות טיול בישראל, מסע, ואחר כך אחזור לנורווגיה. אבל עכשיו אני לא בטוח מה אני רוצה לעשות, כי הייתי בישראל, עכשיו אני אוהב את ישראל מאוד מאוד. אני חושבת שיש כמה הורים בחו"ל שקצת כועסים עלינו עכשיו, כי הילדים שלהם התרחקו מהם לארץ, באו לפה. כן, אני רוצה להיות פה, להישאר בארץ, להתגייס, ללמוד. Before I came to Israel, I loved it because I came here last year, but before I came this time, I just knew I wanted to come back because I had studied abroad here and fell in love with the country and didn't want to leave. זה כמו קהילה קטנה, וכולם עוזבים אחד לשני. לפעמים הם מאוד מתאכזבים ש... הם אומרים, הקיבוצניקים לא קיבלו אותנו כמו שחשבנו ולא נוצרו קשרים חברתיים ויש קבוצות שוואו, הם נוסעים סופי שבוע עם חבר'ה צעירים מהקיבוץ לים והרבה משפחות מאמצות. בשבוע הראשון שהייתי בקיבוץ הלכתי כדי לדעת משהו על מקים, על קומפיוטרים. ביקרתי אותה והיא אמרה לי שהיא רוצה שאני אחזור. שאני אעבור ללכת איתם בבית שלכם. הכרתי את כל המשפחה, ואחר כך הם רצו להיות משפחה מאמצת שלי. אני עובדת במחסן בגדים, והמנהלת שם וכל האנשים שעובדים שם הם ממש נחמדים. הם עוזרים לי עם העברית שלי, אז זה בסדר. אני עובדת עם צביקה, and he is one of the nicest people I've ever met, and he just has a kind heart and is always saying good things.
I love working with him and for him, and I love learning all the stuff he has to teach me, and he tries to speak to me in Hebrew when he can. And we're teaching each other. He's learning English, I'm learning Hebrew. ברגע שאתם עובדים במקומות של עבודה של הקיבוץ ונקשרים שם לאנשים או הולכים לפאב ומתחילים לדבר עם חבר'ה צעירים, שם יש את המפגש החברתי. I'm slowly starting to get to know some people in the kibbutz. Some of them talk to us. Some of them just kind of give us weird looks. but I think as our Hebrew gets better, we'll definitely start talking to them more and they'll be more willing to talk to us. ממש נהניתי בקיבוץ. יש לי חברים בקיבוץ. ואני נהנה פה מאוד. יש לי חברים חדשים ויש לי משפחה מאמצת פה בקיבוץ הזה. Working on a kibbutz sounded like a good experience to have. שאתה כל היום זמין עם הפלאפון. פשוט כל היום לכל דבר שקורה פה. יש תמיד כל מיני מקרים חריגים של 2 ו-3 בלילה או יום שבת ב-5 בבוקר, אני לא רוצה לפרט בדיוק איזה מקרים, זה צנעת הפרט. ויש גם את החלק המשתלם, שזה הרגשת סיפוק, שזה עבודה מאוד מעניינת. כל פעם אתה נתקל באנשים אחרים, בתרבויות אחרות, בחינוך אחר מהבית, בתפקיד מאוד, מאוד מרגש, ולפעמים להכיל אותו זה הרבה. זה שהחבר'ה מדברים, לפעמים אפילו משוכחים, ואני מזכירה להם בסוף האולפן שכשהם הגיעו לפה הם לא ידעו כלום והם מפטפטים בעברית. אני חושבת שהכי מרגש אותי לראות אותם בסוף האולפן כשהם גם כבר יוצרים קשר עם הישראלים, כבר מרגישים פה בבית בקיבוץ. אני באה עם כזה כיף, יש כל כך הרבה סיפוק בעבודה הזאת. אני רואה את זה כלהפוך אותם לישראלים ולראות שהם גם נשארים בארץ, לראות שהם מצליחים ללמוד את העברית ולקבל תפקידים טובים בצבא ולהישאר בארץ ולמצוא עבודה טובה. אני אומרת להם בדיוק לאן לנסוע ואיזה אוטובוס ואיזה טפסים להביא איתם כדי שלא ייסעו 10 פעמים, ולפעמים הפקידים לא נחמדים כל כך. הם צריכים לפתוח חשבון בנק והם צריכים משרד הקליטה והם צריכים משרד הפנים לתעודת זהות ולפעמים ביטוח לאומי וצבא, וזה בירוקרטיה שמישהו שמגיע לבד לארץ נורא נורא קשה לו. אני עדיין אמריקאית, אבל יש ישראלים שאוהבים להתווכח ולריב, ואני לא ככה. ואז אם אני רוצה להיות ישראלית, אני חושבת שאני צריכה להתחיל להתווכח. בהתחלה הייתי יותר נורווגי, אבל עכשיו אני מדבר קצת יותר עברית, אז אני מרגיש יותר כמו ישראלי. I think that a lot of being Israeli has to do with living here and becoming part of the culture and assimilating and being fluent in the language, and I think that's so important. And I want to go to the army and do, you know, what Israelis do, and before I do all of that, I don't think I can be Israeli.